השאלה שלי היא אם זה חוק, אם זה חוק בעולם שכאשר אתה נותן, אז אתה אמור אחר כך לקבל. כאילו, אז התשובה היא פשוטה. כשאתה נותן, כל מהות הנתינה זה שאתה לוקח משהו ממך ומעביר אותו החוצה ממך. קודם כל, ברמת ההיגיון, אם אתה נותן, זה אומר שיש לך פחות. בהיגיון, נכון? אבל עכשיו בוא זאת אומרת שההיגיון אומר שככל שתיתן יותר, ככה יהיה לך פחות. עכשיו, בוא נסביר את הצד ההפוך שבדבר. יש משפט שאומר, מי שמזונותיו מתמעטים, יעשה מהם צדקה. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם בן אדם רואה שהולך להיגמר לו הכסף, והוא מבקש עצה, מה לעשות? אומרים, לוקח את הכסף שיש לך ותיתן ממנו צדקה. עכשיו, זאת אומרת, איך יכול להיות? אבל אם אני אתן צדקה, יהיה לי עוד פחות כסף. אז אומרים, אין בעיה, קח את הפחות כסף שנשאר ותיתן גם אותו לצדקה. מה הכוונת הסיפור? הכוונה היא שלא משנה כמה יהיה לך, אתה תמיד תחווה שחסר לך. תמיד, never ever. וכשאתה נותן, אתה בעצם מזדהה עם המקום שאומר, טוב לי במה שיש לי. זה הפשטתי את זה. הכוונה היא, הנתינה שלך בעצם אומרת, אני לא צריך לאחז במה שיש לי. טוב לי איך שזה, אתה מבין? נגיד שאת לך 100 שקל, אחרונים, נגיד, אז אתה מפחד לאבד אותם. אז אומר, אין לי כסף. אז אומרים לך, אין בעיה, כך ותיתן צדקה 50. עכשיו, הרי שנתת 50, מה בעצם אמרת? אתה בעצם אומר לעצמך, גם 50 זה טוב, כי אתה משאיר את עצמך 50. אז עכשיו יש לך יותר מאשר שעד לך 100. נכון. תבין, הנתינה היא בעצם מאפשרת לך, היא בעצם נותנת לך משהו. אתה מאבד את מה שנתת, אבל אתה מקבל את השכל שיש בנתינה. הבנו? כשאתה נותן, אתה מאבד את מה שנתת, תכלס יש לך פחות, אבל אתה מקבל תובנה, אתה מקבל הבנה, אתה מקבל משהו מעבר לחומר, נכון? את החומר עצמו יש לך פחות. לקחת כסף וקנית, למרות שזה, פה אתה מקבל, אבל בוא נלך בהירגע, אם אתה בצדקה. אתה הולך לעשות מתנדב לדוגמה. מתנדב, מתנדב לדוגמה, נגיד שאתה מתנדב, נגיד לקחת שעה מהחיים והתנדבת. עזרת למישהו. לא, למרות שפה בתכלס, כן. אבל נבחת, אתה מגישתון. כן, נכון, אבל אני אומר, אפילו נגיד נתת פיזית כסף, נגיד, בעצם כשאתה נותן כסף, אני רוצה להסביר לכם למה בן אדם שנותן צדקה נהנה יותר מהחיים. בוא נסביר לכם, מהיבט מסוים, למה? בוא נסביר לכם למה, אז תקלו. הוא מרגיש שיש לו, שיכול. למה בן אדם, כן, אבל בוא נחדד את זה יותר. למה בן אדם, אחד מהסיבות שהוא לא נהנה בחיים, כי הוא צריך כסף. אבל לא בן אדם רוב הזמן מקטר, אני מספיק כסף, אני מספיק כסף, אוקיי? כסף. עכשיו, מתי בן אדם סובל? הוא סובל גם מזה שאין לו כסף, הוא סובל גם מזה שהוא עובד כדי שיהיה לו כסף. הוא עובד. הוא צריך כסף, הוא מקטר, למה אני צריך לעבוד, למה אני צריך לעבוד, למה אני צריך לעבוד. עכשיו תסתכלו, כסף הוא רוצה, ומזה שהוא עובד הוא סובל. רובם סובלים, ברמה כזו או אחרת. עכשיו מה קורה? עכשיו שהוא, מישהו בא אומר לו, תן לי צדקה, מה בעצם קורה? זה לא סתם תן לי אוויר, זה תן לי כסף. זאת אומרת, עד שעבדת על זה, עד שהתאמץ את זה, עכשיו אני אתן לו את הכסף? מה פתאום שאני אתן לו את הכסף? אני עבדתי על זה, מה פתאום שאני אתן לו? עכשיו, כשאתה אומר מה פתאום שאני אתן לו, אתה בעצם מזדהה עם המקום בתוכך שאומר לעבוד זה רע. כי אם לעבוד זה רע, אז אני כל כך סבלתי בשביל הכסף הזה, עכשיו אני אתן לו את הכסף, אבל כשאתה נותן לו את הכסף, עכשיו אם לעבוד זה היה טוב, ואתה בכל מקרה עובד בשביל הכיף, אז מה כל אחד אתן לו צדקה? אתן לו צדקה. נכון. אז הוא אומר, לא, אבל זה לא כיף לעבוד, עכשיו אם אני אתן לו צדקה, אני צריך לעבוד עוד שעה. יפה, עכשיו כשאתה נותן לו צדקה, אתה בעצם, מה שרבי נחמן אמר, אתה שובר תאוות ממון. אתה לוקח את התאווה שלך לכסף ושובר אותה. כי הסבל שלך, אתה חושב שאם תיתן לו על הצדקה, אתה תסבול, שיהיה לך פחות מהשקל. אבל בתכלס אתה סובל יותר מזה שאתה רוצה, מזה שאתה תלוי בכסף שלך. מזה שאתה תלוי בכסף שלך, אתה סובל עוד יותר. זה עושה לך כביכול טובה, במיוחד שתשחרר אותך מזה. אתה עושה טובה לעצמך. עכשיו, אבל הפואנטה זה לא בזה שנתת לו עשית טובה. אתה עושה טובה בזה שאתה אומר לעצמך, אני עכשיו רוצה להוכיח לעצמי. עכשיו, העיקרון זה אמור לקרות לך בהבנה, כי אתה יכול לתת לו את הכסף, ועוד פעם להיות בחרדה שאין לך. אבל בעיקרון, הנתינה היא פעולה שנובעת מהמקום של אני לא תלוי בכסף. המקום של לעבוד זה לא מאיים עליי, המקום של אני לא מפחד שלא יהיה לי. אבל זה מבנת, יש הרבה אנשים שעושים את זה עוד הפעם, שכאילו, כאילו כמה אנשים, זאת אומרת, אני כאילו,
נותן באותו רגע אני מרגיש טוב. אתה מרגיש טוב, כי אתה כאילו מרגיש שעשית משהו טוב. אתה כאילו מרגיש... נכון, נכון, הבן אדם מרגיש שהחיים שלו רקניים, הוא מרגיש שהוא סתם חי, אז הוא אומר, לא, אני לא סתם חי, נתת לי מישהו צדקה, עשיתי משהו איכותי. כן. זה גם אומלל, נכון? זה כאילו איזושהי הרגשה, כן. אני מסכים, מסכים, אבל אני מסביר מעבר לזה, אני מסביר שאתה נותן, מי יכול לתת? מי שיש לו. מי יכול לתת בלי שיהיה חסר לו? אלוהים. אלוהים יכול ליצור אינסוף אישויות, ולהישאר בגודל אינסופי. אלוהים יכול ליצור אינסוף אלוהים, ולהישאר אחד. הוא יכול ליצור אינסוף אלוהים אינסופיים, ולהישאר אחד. זה אלוהים יכול לעשות. עכשיו, מי יש לו נתינה אינסופית? למה אנשים נהנים לתת? כי אתה חווה שאתה אלוהים, אתה חווה שיש לך. אתה יכול לתת, אתה אלוהים, אתה משפיע. מה זה אלוהים? אלוהים הוא זה שיש לו, זה שמעניק. זה שמייבא אותך, זה שיוצר אותך, ואתה חייל חשבונות, אתה לא נותן לו שום דבר. אתה לא יכול לתת שום דבר לאלוהים, כי הוא נותן לך. הוא גורם לכך שתהיה קיים, הוא אחראי להכל, אז איך תיתן לו? עכשיו, לכן כשבן אדם נותן, הוא כאילו מתחבר לחוויית האלוהים שלו, כי כשהוא אומר, אני לא רוצה לתת, הוא בעצם אומר, אני בן אדם, אני מצומצם, המשאבים שלי מוגבלים, אם אני אתן לו, יהיה לי פחות. כן, חוויית נתינה זה חוויית פרש ומצמצום. אבל כשאתה נותן, זה בעצם חוויית, יש לי מספיק, אני אלוהים, אני כל יכול, הכל כרצוני, יש לי מספיק שפע, אני לא מצומצם. ואנו, הנתינה גורמת לך להרגיש טוב, כי היא גורמת לך לחוות את זה שאתה לא בצמצום. אבל בסופו של דבר, אתה מוגבל ביכולת הנתינה שלך. בן אדם מוגבל ביכולת הנתינה שלו, ולכן אתה אמור להשיג את חוויית הנתינה בשורשה. מה זאת אומרת בשורשה? אם תבין שאתה אלוהים, רק אז אתה תרגיש, רק אז אתה תרגיש שהכל שלך שאתה לא מוגבל. אז יש לך נתינה אינסופית. אז אתה תמיד בנתינה, בזכותי אתה קיים. השפעה. הבנת? אז נקרא נגיד רצון להשפיע, נניח, נניח, כן. יש בזה איזה משהו שכאילו שאם אתה נותן, זה כמו כאילו, יש איזושהי דוגמה לביצה ונחל ולאגם. זאת אומרת שביצה אתה תמיד כאילו משלך עם שלך עם שלך, יש לנו כאילו נחל, כאילו שהדוגמה שאם אני שומר לעצמי, אני כמו ביצה. אוקיי. ואם אני נחל או אגם שיש בו גם יציאה וגם כניסה, אז תמיד כאילו זה כמו שאני נותן גם ייכנס. אתה יודע מי לא נותן אף פעם? האוקיינוס. לא יוצא ממנו מים. כל בא אליו, הוא רק מקבל. הבנת שזה דימוי לא טוב הדימוי שנתת? כן. כי אתה יכול להגיד הפוך. כולם נותנים לאחד שהוא רק מקבל. הים לא משולח מים לנחלים. כן, אבל זה הכל הפוך. דימוי וגשם ו... סבב, אבל לא נותן לה באופן ישיר, הוא נותן רק אם לוקחים ממנו. כן, אז כאילו הכוונה היא שכאילו... גם הביצה, אני יכול להגיד, המים עולים למעלה והיא נותנת. הכוונה שאם... בצורה תתפס לדימוי מהם. בסדר, הקיצה, אם אני נותן, גם אני באיזשהו מקום כאילו מקבל. אני כאילו שמתי לב, אולי אני כאילו... כשאתה נותן, אתה בעצם מקבל את ההזדהות, אתה בעצם מקבל, כשאתה נותן, אתה בעצם מקבל את ההזדהות הרגשית שלך עם המקום שיש לך. יש חוויה של יש לי, יש חוויה של אין לי. יש חוויה של אני מוגבל, יש חוויה של אני לא מוגבל. כשאתה נותן, אתה בעצם מקבל את החוויה של יש לי מספיק לתת. וגם יהיה לי. אני לא מוגבל. לא יודע, יהיה לי. זה רגע. אם אתה נותן, זה מתוך מקום של יש לי. אז כשאתה נותן, אתה בעצם מרגיש שיש לך. הבנת? כן, הבנתי את זה. ולכן, מי שמזונותיו מתמעטים, יעשה עם צדקה, ואז רבי נחמן אמר, כופלים לו פרנסתו. כי אתה רוצה כסף, תיתן צדקה. מה זאת אומרת? כי אתה לא באמת רוצה את הכסף. אתה רוצה את החוויה של השחרור. אתה רוצה את החוויה של האלוהים. ואם תיתן צדקה, אז בעצם יהיה לך, אז אתה בעצם, זה, תזכור, זה, אתה כאילו, כן, זה כמו תזכור, כמו שאמר תזכורת לעמוד בזיכרון, אתה כאילו אומר, לא, יש לי, יש לי, אני לא תלוי בזה, אני לא תלוי בזה, אני לא תלוי בזה. זה כמו נגיד לדוגמה, נגיד שאתה משחק מונופול, נגיד בוא נלך בעולם האמיתי, נגיד שמישהו יבקש ממך, נגיד שאתה איש עסקים, מישהו יגיד לך, תביא לי את העסק הזה שלך, זה לא מה פתאום שאני אתן לך את העסק, אני עבדתי, התאמצתי, נכון? עכשיו, למה הוא לא הסכים לתת לך את העסק שלו מתנה? כלומר, מה זאת אומרת? עבדתי כל כך קשה, זה שלי, אני אתן לזה, מה אני אתן לך, נכון? אבל אם נגיד אתה משחק מונופול, ומישהו אומר לך, תגיד, אתה מוכן לתת לי את המפעל? אתה אומר, אין בעיה, לקח את המפעל שלך. אתה מבין? אתה אומר, מה, אבל לא אכפת לך? לא, זה רק משחק. זורם איתך.
זה בדיוק העניין. למה בוא, עכשיו, ברגע שאתה נותן, אתה בעצם הופך את הרצון שלך להשיג כסף למשחק. כי אם הרצון שלך להשיג כסף הוא אמיתי, אז מה פתאום שאני אתן לו? אני רק שהתאמצתי, למה שאני אתן לו? אבל אם אני רוצה להשיג כסף כמשחק, זה לא באמת חשוב. אני בסדר, יש, אין, זה לא משנה. אני יכול, אז אתה נותן. זאת אומרת, שאתה נותן למישהו, זה בעצם גורם לכך שאתה תחווה את החיים שלך במקום יותר חופשי. כי אם נתתי לו, זה בעצם אומר שאני מזדהה עם המקום בטוחי שאומר שזה לא משנה אם יש לי או אין לי. אבל אז אתה מרגיש טוב מזה שזה לא משנה אם יש לך או אין לך. מה אתה אומר? שהנתינה היא גורמת לבן אדם להרגיש שהוא אלוהים. כי? כי הוא יכול לתת, כמו שאלוהים, כל מה נותן לנו. ולמה קבלה? ולמה קבלה היא גם כן אפשר להרגיש את זה? עכשיו, אם אתה רק נותן, עכשיו, אם אתה רק נותן, נגיד שאתה רק נותן, אז אם אתה רק נותן, מי רק נותן? אתה רק נותן, בוא נראה, אם אתה רק נותן, היה לי את זה בראש, וזה בראש צריך להגיד את זה עוד פעם. תסתכל, הרעיון הוא שאפשר להגיד שאלוהים רק נותן. אוקיי? אבל אפשר להגיד שאם אני רק נותן, אז מהצד שאלוהים הוא רק נותן, אז אם אני נותן, אני בעצם אלוהים. אבל אפשר להגיד לא, אם אני רק אתן, אני בעצם, זה בעצם סוג של אמירה, זה לא שייך לי, זה לא שייך לי, זה לא שייך לי, זה לא שייך לי, זה שייך לו כך, זה לא שלי, זה לא שלי, זה לא שלי. רגע, מה אתה נותן? זה שלך. אתה אלוהים. עכשיו, ברגע שאתה מקבל, למה ילד קטן שהוא מקבל, הוא מרגיש טוב? הוא אומר, אני אלוהים, גם זה שלי, גם זה שלי, גם זה שלי. הכל שלי. הפוך. הילד הקטן שאתה נותן לו מתנה, הוא מרגיש טוב. למה? או גם בן אדם, הוא אומר, גם זה שלי. זאת אומרת, ואם אומרים לך ככה, נגיד עכשיו מדינת ישראל, מה נותנת לך חותמת? מדינת ישראל שלך. הכל שלך, כל הנכסים. וואלה, הכל זה שלי. לא, אל תזלזל, אל תזלזל. זה אמור, אבל בסופו של דבר אין את זה כלום. עם הכל שלך, רק שתקציב שלך. אם היו נותנים לך את הבית הזה מתנה, ואת הבניין, ואת הרחוב, אתה היית שמח. היו נותנים לך את כל המדינה, את כל המפעלים, את כל הכסף, היית שמח, נכון? אבל עדיין היית אומר, אבל מה שיש על הכוכב שבתאי, זה לא שלי. נכון, יפה. רק כשאתה אלוהים, אז הכל שלך. זאת אומרת, מצד אחד אתה רוצה לחוות שהכל שלך. זה מה שקורה למיליונרים. מיליארדרים, הם לא רגועים אף פעם. אבל מה שאני בא להגיד, כשאתה נותן, אתה בעצם נותן מתוך מקום של מי יכול לתת בלי שיהיה חסר לו? מי שאומר, זה בכל מקרה שלי. אם זה בכל מקרה שלי, אז אני יכול לתת בלי שיהיה חסר לי. בסופו של דבר, בבטם ליין, אתה צריך להבין שאתה אלוהים, שהכל אחד והכל שלך. אבל אתה יכול להגיד גם תנתן לעצמך גם בשביל נקודה. ברור. אתה חושב שאני מתאמץ בשבילך? כשאני עכשיו מדבר, אני מתאמץ בשבילך, אני מתאמץ בשבילי. גם בסדר. בסדר, מה אכפת? הבנו? כן, כן, זה לא משנה. אני באתי בשבילי. לא, אני באתי להגיד שמהצד שלי, שאני מדבר איתך, אני מתאמץ בשבילי. מבחינתי אתה כמו יד שמאל, יד ימין. כמו נגיד לדוגמה, נגיד שהיד הזאת פצועה, והיד הזאת מורחת פה משחה. בשביל מי היד הזאת מורחת פה משחה?